חברים, סוף שבוע נעים לכולם. אנחנו בסקירה כללית ומהירה לגבי מוצרי BEC שהגיעו למלאי. סאב פסיבי להתקנות ברוחב של 5.5 סנטים על גובה של 27 סנטים. מיועד להתקנות עם חורים לקיר, אפשר לקלוט, אפשר להצמיד בכל מקום. מעמד רצפתי ברמקולים BEC, יש לנו תנחור כדי להכניס את החיווט. מניחים על הרצפה, מכניסים את הרמקול, ויש לנו זוג בבית נגיד, בסלון. אותו הרמקול 120 סנטים, 28 סנטים, 28 מיועד לפיזורים, למערכות קולנוע ביתיות וכו'. 28, אלמנט אחד, במטר 20 יש לנו 4 אלמנטים, 1, 2, 3, 4. סאב מוגבר, דגם מוריץ, סאב 10 אינץ', אורגינל של BEC, עם שני אופרים בעצם, תחתון ופרונטלי, רדיאטור ואופר. ועוד דבר אחד חשוב שהגיע למלאי, הרמקולים של BEC מגיעים בסטנדרט שלהם כ-IP54. פה אנחנו מראים לכם דגם שהוא IP65, ווטרפרוף, מיועד לבחוץ, גם בגשם שוטף.